מרכיב אחד שבלעדיו גם המודל החכם בעולם לא שווה הרבה, המהירות. כשאנחנו משלמים באשראי, מקבלים המלצה ברשת חברתית, או מדברים עם סוכן AI, מתקבלות מאחורי הקלעים מיליוני החלטות בתוך שברירי שנייה. איחור של אלפית שנייה עלול להוביל להונאות, לאובדן לקוחות והפסדים של מיליוני דולרים. חברת התשתיות העולמית אירוספייק היא המנוע השקט שמאחורי הקלעים. מסד הנתונים הייחודי שלה מאפשר לענקיות כמו פייפל, אדובי, וויקס ועוד, לאבד מיליוני פעולות בשנייה, ברמת מהירות קריטית של פחות מאלפית השנייה. איך הופכים מיליארדי נתונים להחלטות בזמן אמת, ואיך המוח הישראלי מוביל את מהפכת הביג דאטה. נמצאת איתנו באולפן אושרת בן אבי זבלדוביץ', שכמה זה, טוב שאין עוד איזה שם. מנהלת הפעילות העסקית של אירוספייק. ערב טוב, אושרת. היי, מה העניינים, דני? ערב טוב. טוב, הפצצתי פה בנתונים. הקטע המרכזי זה פשוט לקצר את מהירות התגובה. בגדול. כותרת נכונה? חד משמעית. אוקיי, בואי נעשה סדר משמע את השם הזה. מה זה אירוספייק בכלל? ומה זה צוואר הבקבוק הטכנולוגי שאתם מנסים לפתור לחברות ענק שמצדיק שווי שוק וביקושים כאלה? אוקיי, אז אירוספייק היא דאטאבייס. דאטאבייס הוא בעצם בסיס נתונים. בסיס נתונים זה איפה שהארגון שומר את המידע שלו. בענן, לא? אפשר בענן, אפשר לשים אותו גם על גבי מכונות פיזיות. ארגונים עושים החלטות שונות, וזה קשור בעצם לאסטרטגיה שלהם. אבל אני אקח אותך רגע צעד אחורה, לפני שנדבר על דאטאבייס. בואו נדבר רגע על העולם, בסדר? היום אנחנו חיים בעולם שצורך הרבה מאוד אינטרנט. אנחנו חיים ונושמים את האינטרנט כל הזמן, נכון? אני הסתכלתי מקודם וראיתי שיש לך את הטבעת החכמה, האורה, טבעת, יש לך טלפון, כן. את הלור גם יש טלפון. ויש לי צ'יפ במוח. יש לך צ'יפ במוח, יש לך, הבית שלך הוא בית חכם? בערך כזה, בית חכם, מכוניות חכמות. מכונית שהיא חכמה לגמרי. יש לך מחשב אחד או שניים? 3. תחשוב על העולם הזה, בעצם העולם שלנו כל הזמן צורך אינטרנט, אבל מה היה לפני לא הרבה מאוד שנים? נכון, פעם היינו צריכים להתחבר לאינטרנט, אתה זוכר? עם המודם. עם המודם, אתה זוכר את הצליל של המודם? כן, בטח. וכשסיימת היית צריך גם... בגלל זה התגרשתי. היה לך חשבון גבוה מדי. לא, הרעשים בחדר שלה. בדיוק. והיינו צריכים להתנתק מאינטרנט, אבל היום אנחנו חיים, נושמים, צורכים אינטרנט כל הזמן, נכון דני? תחשוב על זה שכל המכשירים שדיברנו עליהם קודם, הם כל הזמן אוספים מידע ומזרימים מידע על מה אתה אוהב לעשות ואיך אתה עושה ואיך אתה ישן ואיך אתה קונה. ובוא נוסיף לזה את הנדבך הזה של AI ואג'נטים ובוטים, ובעצם מאחורי כל פעולה, שאולי נראית פעולה תמימה, יש ממש סט שלם של פעולות שמתבצעות מאחורי הקלעים. כל הדבר הזה משנה את העולם הזה לחלוטין. אז בואי נתן, אם את יכולה להגדיר במשפט או שניים, מה זה בסיס נתונים שפועל בזמן אמת? מה זה המשפט הזה? בסיס נתונים שפועל בזמן אמת. אז קודם כל יש בסיסי נתונים שיכול לקחת להם זמן, וזה בסדר. אבל בואו ניקח בעצם חברות שמגדירות אמרנו שאנחנו בסיס הנתונים, אז אנחנו סוג של ארון שמחזיק ומזרים את המידע מאוד מהר ומאוד יעיל, אבל מעלינו יש אפליקציה. זה לא תלוי ברוחב פס? יש את עניין הרוחב פס ויש את עניין של מהירות האור, אבל בואו אנחנו רגע נתרכז רגע במה החברות האלה עושות. זה חברות שכל המהות שלהן זה מערכות שהן מישן קריטיקל, שהן קריטיות בזמן אמת. הן לא יכולות להיות מילי שנייה אחת למטה, כי כל every millisecond counts. זה ממש עניין של הישרדות עסקית. זה עניין של הישרדות עסקית, וכל המהות של החברות האלה זה בעצם הדבר הזה. אז תחשוב, כשאני מעבירה טרנזקציה באשראי, שאני לוחצת על פרסומת, שאני ממלאה דברים בעגלה, קוראים דברים מאחורי הקלעים, הרבה מאוד פעולות, שהם בעצם לב ליבו של הארגון. ניתן דוגמה? כן. אוקיי. בוא ניקח דוגמה שכשאני בעצם מעבירה טרנזקציה באשראי, יש הרבה מאוד דברים שקורים מאחורה. מי אני, מה אני, איפה אני גרה, מה עשיתי אתמול, איזה פעולות עשיתי, אני נקבה, אני גרה בישראל, האם מה שאני קונה מתקשר למה שאני עושה עכשיו, האם השעה היא נכונה, הרבה מאוד פיצ'רים, שהמערכת צריכה ללכת ולדגום בזמן אמת ולקבל החלטה. זה דני? זה לא דני? זה מתחזה לדני? אם טעיתי, זה כסף. אם לקח לי זמן, נטשתי. אז למשל באירועים גדולים, כמו סייבר מנדי או כל הימים האלה, זה יכול למנוע, ומנסים לעשות הונאות, דווקא אז מנסים, אתה יודע, לגנוב ולקחת, דווקא אז המערכות שלכם צריכה לנתח באותו שבריר שנייה, כדי לקבוע אם העסקה לגיטימית, או שאולי יש איזה פשע סייבר, גם זה עושה? זה דוגמה מצוינת. הדוגמה שנתת עכשיו היא פשוט דוגמה מעולה. זאת אומרת,
הרעיון מאחורי הקלעים זה לא רק להיות דאטאבייס שהוא מהיר ומחזיק הרבה מאוד מידע ויודע לעשות הרבה מאוד פעולות, אלא גם להחזיק את הפיקים האלה, שעכשיו זה לא סדרי גודל של ישראל. עכשיו יש לי פיק, סייבר מנדיי, אני חברת פייפל, ויש לי עכשיו עשרות של מיליונים של פעולות, שאני צריכה לעשות במיליסקנד, או בסאב מיליסקנד latency. עכשיו בואו נבין מה זה מיליסקנד או סאב מיליסקנד. בשנייה אחת יש 1,000 מילי שניות. שם אנחנו חיים. וואו. זה העולם שאנחנו חיים בו. ועכשיו המערכת צריכה ללכת ולדגום את כל הפיצ'רים ולהגיד, זה עונה, זה לא עונה. בעולמות הפיננסיים יש מונח שנקרא money at risk, שזה העולם שלצורך העניין אני בתור פייפל מחליטה שלי יש סיפור אמיתי, $5 מיליון, money at risk, שזה הכסף שאם טעיתי, הוא מסתכן לי ואני מוכנה לקחת את זה. בסדר? מה קורה מאחורי הקלעים? הדאטאבייס צריך ללכת ולדגום ולעשות את הכל מאוד מאוד מהר. אם הוא איטי, ההחלטה שהוא מקבל היא פחות איכותית. ההחלטה לגבי ההונאה, ההחלטה לגבי יש לך דוגמה ללקוח שהפסיד מיליוני דולרים ביום בגלל מערכות איטיות? איך עיכוב של שבריר שנייה הופך להיות הפסד? אז הדוגמה, אני אמשיך עם הדוגמה של פייפל. פייפל בעצם השתמשו בדאטאבייס אחר שהתאים לאותה תקופה כנראה, אבל ככל שאנחנו משתמשים יותר באינטרנט ויש הרבה יותר משתמשים, אז הסקייל בעצם, כמות הקריאות והכתיבות לדאטאבייס היא גדלה. הם היו מסכנים $5 מיליון ביום. כשהם עברו אלינו, הם בעצם הפכו את $5 מיליון שהסתכנו ביום ל-300,000. זה משמעותי. ואיך בעצם הכסף הזה מתרגם לזמן ולמהירות? הם הפכו את המהירות שלהם לפי 30 יותר טובה. בעצם אם אני פי 30 מקבל החלטה יותר טוב ויותר מהר, אז כל החלטה כזאת שווה הרבה מאוד כסף. יש לך דוגמה לדברים יומיומיים שאנחנו עושים, ואנחנו משתמשים בטכנולוגיה הזאת בלי לדעת בכלל? יש לי דוגמה מעולה, האמת של חברה בישראל, אני מאוד ציונית ואני אוהבת את המדינה, אז אני מאוד אוהבת לתת דוגמאות שמישראל יש לנו לקוח שנקרא AppsFlyer, שהחבר'ה האלה, מה שהם עושים זה פשוט דבר פנומנלי בקנה מידה עולמי. החבר'ה האלה בעצם מחליטים איך התחלקו תקציבי השיווק בעולם. אז עכשיו אני עוברת בעצם מהעולם הפיננסי לעולם של אתק, לעולם של פרסום דיגיטלי. מה שהם עושים נקרא מובייל אטריביושן, לכולנו יש טלפונים. בעצם הם עוזרים לברנדים גדולים, לפאבלישרס, למפרסמים כמו, תחשוב נייק, תחשוב אדידס, להגיד בעצם איזה קמפיין עבד, איזה פרסומת עבדה ואיזה פרסומת לא עבדה. ה-SDK של החבר'ה האלה, המוצר שלהם, מותקן על 90% מהטלפונים בעולם. סביר להניח שגם על הטלפון שלי וגם על שלך, וגם על הטלפון של טלאור, מותקן המוצר שלהם, וכשאנחנו גולשים באינסטגרם או כשאנחנו לוחצים על פרסומות, הם ממש יודעים להגיד, היוזר הזה, זאת הפרסומת שעבדה, זאת האפליקציה שהותקנה, וזה מה שהוביל לזה. אז מה המהירות חשובה פה? אוקיי, בואו נדבר על המהירות. עכשיו תחשוב על זה ש-90% מהאנשים עם טלפונים בעולם משתמשים בזה, אז תחשוב שהם אוספים את כל הקליקים, את כל האימפרשנים. החבר'ה האלה עושים משהו כמו 10 או 15 מיליון קריאות וכתיבות מהדאטאבייס, בפחות ממילי שנייה אחת. מדהים. אם אני לא יודע לעבוד מהר, אני לא יודע לקבל החלטה שהיא מהירה. כן. אם אני לא מקבל החלטה שהיא מהירה, אני לא תומך בשוק הזה, אין פה כסף. זאת אומרת, על זה הביזנס דיברת מנוי. עכשיו הרבה זמן, לא אמרת שום דבר על AI. בדרך כלל כל מי שמגיע לפה חייב לזרוק AI באיזשהו שלב בזה שלו. אז היום הטרנד ה-AI מייצר סוכנים חכמים, agents, שמבצעים בשבילנו לכל את הפעולות, אנחנו לא צריכים לעשות אותם. למה מהפכת הבינה המלאכותית מייצרת לכם ביקושי C לתשתיות דאטה? איך אתם מתחברים לעולמות האלה? בגלל שאת לא הזכרת את זה, אז אני הזכרתי. נכון, זו שאלה מעולה. אז אני דיברתי באמת על אפליקציות, אבל תחשוב שעכשיו, בנוסף לאפליקציות, אנחנו מוסיפים את כל העולם של AI, של אייג'נטים. עכשיו, כל אייג'נט כזה, פעולה אחת שהוא עושה יכולות להיות 1,000 פעולות מאחוריה, נכון? אז כל פעולה עכשיו מקבלת בוסט מטורף של אני הולך, אני בודק, אני חושב, אני עושה כל מיני קלקולציות, אני מחזיר לך מידע. זה רק מעצים את העולם הזה של הסקייל האדיר הזה שאנחנו חיים בו, ומוסיף הרבה מאוד מידע שהדאטאבייס צריך לאבד אותו בצורה מהירה, בצורה אמינה. זה לא יכול להיות למטה, נכון? ובצורה שהיא גם cost efficient, כי בסוף כל הדאטה הזה יושב על חומרה, בסוף הדאטה הזה יושב על ברזלים. וכשאנחנו מאחסנים את הדאטה הזה, אנחנו רוצים לאחסן אותו בצורה שהיא חכמה, בצורה שהיא נכונה, שהיא גם תהיה ידידותית לסביבה וגם תחסוך הרבה כסף לארגונים. המטה שלכם יושב בעמק הסיליקון בקליפורניה, אבל הסניף כאן בתל אביב הפך להיות אחד ממנועי הצמיחה המשמעותיים של החברה. מה יש פה באקוסיסטם של ההייטק הישראלי שצורך כזאת כמות דאטה מטורפת, בהשוואה למקומות אחרים בעולם?
מה יש פה באקוסיסטם הישראלי? מה יש בישראלים לא, זה האלה? ישראלים או שזה בגלל שאנחנו רואים פה המון? זה לגמרי ההייטק שלנו. אני חושבת שאם אתה לוקח ככה את המדדים, ואל תתפוס אותי במספרים בדיוק, אבל ישראל נמצאת בערך מקום שלישי או רביעי בכמות הסטארט-אפים, וסטארט-אפים פה לנפש של כל 1,000 ומשהו אנשים קיים סטארט-אפ. אז קודם כל יש ריכוז מאוד גדול של סטארט-אפים. וספציפית בדיג'יטל נייטיבס, בעצם כאלה שהלקוחות שלהם זה הלקוחות הגדולים של העולם, הם לא משרתים לקוחות בישראל עם כמות קטנה של משתמשים, ולכן הסקייל הוא מאוד מאוד גדול. החבר'ה שתיארתי קודם, פייפל, בעצם משרתים לקוחות שהם לקוחות גלובליים, ולכן יש לנו מספרים שהם מספרים מטורפים, ויש לנו פה המון סטארט-אפים, והחבר'ה פה בישראל הם מאוד פיונירים, הם מאמצים טכנולוגיות, הם אוהבים טכנולוגיות, וככה זה מתבטא בעצם בשימוש. ואתם גם הולכים הרבה עם סטארט-אפים, נכון? יש לכם פרויקט שנקרא Aerospace for Startups, כאילו, אתם רוצים לעבוד איתם. אנחנו מחבקים את הסטארט-אפים, אנחנו עוזרים להם, אנחנו תומכים להם, אנחנו גדלים איתם ביחד, מבינים את החששות שלהם, מלווים אותם, בין אם בשלבים צעירים יותר, ובין אם לקראת הנפקה או אחרי הנפקה, אנחנו נמצאים שם בכל השלבים, ויש לנו אפילו, אני עובדת באירוספייק מאז 2018, התחלנו עם סטארט-אפים שהיו מאוד מאוד קטנים, ואפילו לא היה להם מוצר בייצור ולקוחות, והיום הם כבר מונפקים בבורסה. תודה רבה. מה? שנייה, דני. מה משל? מהעולם הפיננסי, אלגו טריידינג ודברים כאלה? יש לנו לקוחות מהעולם הפיננסי, מהעולם של האשראי, מעולם הבנקים, מעולם הקריפטו. בעצם תחשבו שכל חברה שהביזנס שלה מבוסס על לקבל החלטה כאן ועכשיו בזמן אמת, and every millisecond counts. נו, ולא נגעת בנייר. שם מקומט, אפילו לא הצצת בו. היא פחדת שלא תדע. תראו זה יופי דיבה, נכון? אתה לא ראית? לא הסתכלה אפילו על הנייר שקיפצ'צ'תי לה לפני השידור. לא השארת לי ברירות, דני. אבל תראי זה יופי מה, אבל דיברתי יפה מאוד, מה את רוצה? תודה רבה. את יכולה לקחת את הנייר, אני לא צריך אותו. תודה. תעשיית הפארמה העולמית